אני מתכבדת להזמין את כבוד נשיא המדינה, מר ראובן רובי ריבלין. בבקשה. ברוכים הבאים לבית הנשיא. גברתי, נשיאת בית המשפט העליון, השופטת מרים נאור, אדוני יושב ראש האופוזיציה, חבר הכנסת יצחק בוז'י הרצוג, השר דרעי, השר בנט, ראשי מפלגות, חברי כנסת, השגרירים הנכבדים, נשיא הקונגרס היהודי העולמי השגריר רונלד לאודר ורעייתו קארול, נשיא המרכז הבינתחומי הרצליה פרופסור אוריאל רייכמן, יושב ראש כנס הרצליה פרופסור אלכסנדר אלכס מינץ ורעייתו, אדוני מנכ״ל בית הנשיא מר הראל טובי, חברי ועדת ההיגוי, מכובדים רבים הנמצאים כאן, ברוכים הבאים כולכם. כן, החברה הישראלית משנה את פניה. כך גם פתחתי את דבריי בנאום שנשאתי לרגל שנה לכהונתי. כשמאחוריי השקף הזה, ביקשתי אז להציב ראי בפני החברה הישראלית ולהצביע על רעידת אדמה תרבותית ודמוגרפית שעוברת החברה הישראלית בעשורים האחרונים. מהשקף הזה עולה לנגד עינינו הסדר הישראלי החדש, המבטא את המעבר של החברה הישראלית מחברה מורכבת מרוב ומיעוטים ברורים, לחברה המורכבת מארבע מגזרים או שבטים, שבטים מרכזיים שמתקרבים זה לזה בגודלם. חילונים, דתיים לאומיים, חרדים וערבים. צריך לומר את האמת, המערכה הזאת היא מערכה שלא צפינו. בסדר הישראלי החדש אמנם נשמרים יחסי רוב ומיעוט לאומי בהקשר היהודי-ערבי, אבל לא מתקיימים בו עוד רוב ומיעוט ברורים בהתייחס לסוגיות היסוד המונחות לפנינו. זכויות וחובות, דת ומדינה, שירות וביטחון, חינוך, אתוס, זהות, ארבעה שבטים, לפחות ארבעה סיפורים שונים, מתחרים על מי אנחנו ומה אנחנו רוצים להיות. סרטטתי אז ארבע יסודות לשותפות החדשה והנדרשת בין המגזרים השונים, במציאות שבה כל אחד מהם חווה את עצמו כמיעוט, מיעוט שנרדף ומותקף. הראשון, תחושת הביטחון של כל מגזר בכך שציפור נפשו, רכיבי היסוד של זהותו, לא נמצאים בסכנה תחת כל איום. השני, האחריות המשותפת לגורלה, לביטחונה ולעתידה של מדינת ישראל. השלישי, שוויון והוגנות. והיסוד הרביעי והמאתגר מכולם, יצירת הישראליות המשותפת. ואני מוכרח לומר, התגובות לדבריי היו שונות ומגוונות, אם ננקוט לשון המעטה. הקשבתי להן בקשב רב. הקשבנו להן כולנו כאן בבית הנשיא ולמדנו מהן רבות. לביקורת אחת מתוכן אני רוצה להתייחס בקצרה. בעקבות הדברים שאמרתי ובפרט על רקע העובדה שהצבתי בשורה סטטיסטית אחת את כל ובשורה סטטיסטית אחת את כל כלל אזרחי ישראל, יהודים וערבים כאחד, היו מי שכינו אותי פוסט-ציוני. לאלה אני מבקש לומר היום, אני ציוני, מכיוון שאני מאמין בצורך ובמוסריות של בית מדיני לאומי לעם היהודי, כפי שנקבע לא בכ"ט בנובמבר 47, אלא ב-1921 בסן רמו על ידי חבר הלאומים.
אני ציוני כי אני מאמין שכל מדינת ישראל מבטא באופן המזוקק ביותר את שיבתו של העם היהודי להיסטוריה ואת האחריות לגורלו. האם אני מצפה או דורש שכלל אזרחי ישראל יהיו ציונים? לא. לפני כשבועיים ביקרתי בתיכון תורני בירושלים. השתתפתי במפגש שנערך שם בין תלמידים דתיים, חילונים וערבים, יחד עם השר, שר החינוך בנט. במפגש פנתה אלינו אחת התלמידות הערביות ואמרה לי כך: אני אזרחית מדינת ישראל ואני רוצה להזדהות עם המדינה שבה אני חיה, אבל בין הדגל לחגים להמנון שאותו אני מכבדת, מה לעשות שנפשי הומייה אבל איננה יהודית? אני רק מבקשת להבין, היא אמרה לנו, מבקשת להבין ממך אדוני הנשיא מה המקום שלי. כך היא שאלה אותי. באופן אישי אני מוכרח להודות, וגם אמרתי זאת לילדה, אני נרגש בכל פעם ברמה האישית שדגל ישראל מונף לראש התורן, שכן אני ראיתי את דגל ישראל מונף לראש התורן ביום הקמתה של המדינה, ב-15 במאי 1948, ה' באייר תש"ח. ועם זאת הבנתי וכאבתי את השאלה הזאת של התלמידה, והיא לא לבד. גם לא כל היהודים שרים את התקווה. יש יהודים לא ציונים. האם להם אין את הזכות להיות ישראלים? האם כל מי שעוסק בישראליות הוא פוסט-ציוני? כיצד נוכל להרגיש שהציונות שלנו פתוחה ואיתנה דייה כדי שנמצא את המקום בתוכנו לעסוק גם בישראליות? עם הדילמה הזאת אנחנו חייבים לחיות, להתמודד, גם אם טרם בשלה העת למצוא לה פתרון ומענה. מכובדיי, לשותפים הרבים כל כך, הנכונים להישיר מבט אמיץ לשינויים האדירים שעוברת החברה הישראלית, לאלה הרוצים בחזון של תקווה ישראלית לכולנו, המחנות והקהילות, אני מבקש לומר. החברה הישראלית נמצאת היום בצומת דרכים. אנו רואים את השינויים מתחוללים לנגד עינינו, וזוהי השעה גם להכריע לאן פנינו מועדות. כותרת הכנס הזה היא תקווה ישראלית משותפת, חזון או חלום. אבל באמת, כותרת הכנס הזאת הייתה צריכה להיות תקווה ישראלית, להיות או לחדול. מספיק מבט קצר בעיר ירושלים, העיר הערבית הכי גדולה בארץ, העיר החרדית הכי גדולה בארץ, העיר הדתית הכי גדולה בארץ, והעיר החילונית השנייה בגודלה בארץ, העיר האהובה, אבל גם הענייה, הקרועה והמתוחה כל כך, כדי להבין שכוחות השוק לבדם, ולחלופין הרצון הטוב לבדו של ארגונים ושל יחידים, מסורים ככל שיהיו, לא יוכלו להתמודד עם גודל האתגר. לפני שנה היו כאלה שהבינו את דבריי כעוד קריאה מהסוג החגיגי האופייני בדרך כלל לנשיא, קריאה לאחדות נוספת, ושהיא נוטפת דבש למעגלי שיח או לכבוד הדדי. אבל בראש ובראשונה דבריי נועדו לשמש קריאת השכמה לפער ולאי ההלימה שבין המציאות החברתית הישראלית לבין המערכת המוסדית הישראלית. החברה הישראלית אולי משנה את פניה, אבל לא את התודעה שלה. אני חושש שהמערכות היסודיות המארגנות את חיינו, הפוליטיקה, התקשורת, האקדמיה, המשק, החינוך ועוד,
טרם הפנימו את השינויים הללו לעומקם, טרם התאימו את עצמן למציאות חברתית המתהווה כאן לנגד עינינו. בשנתיים החולפות פגשתי עשרות עמותות וארגונים, אנשי אקדמיה וחינוך מסורים, התרשמתי מאין ספור מפגשי שיח, ואולם אם אנחנו מעוניינים בשינוי אמיתי ועמוק, אנחנו חייבים לחתור ולחתור לשינויים מוסדיים ומערכתיים, אותם יש לנהל כמאמץ לאומי, להציב יעדים שאפשר להסכים עליהם ולעקוב אחריהם. יתרה מזאת, עלינו להכיר בכך שהיום קיימים חסמים מהותיים ומבניים המקשים עלינו לבסס את כללי המשחק המשותפים בין המגזרים השונים. פוליטיקה סקטורלית שלא פוסחת לדאבוננו על אף שבט, ופוליטיקה שניזונה ומתפרנסת מקיצוניות והקצנה ומשמשת תמריץ להעמקת השבטיות, מערכת ציבורית שטרם הפנימה ולמדה את השינויים שעוברת החברה הישראלית, את האתגרים המגזריים השונים, ושטרם עברה בעצמה תהליך של גיוון. ולצד אלה, מערכת חברתית שלמה שמושתתת על פיצול בין המגזרים, בערים, בתקשורת, בכלכלה ומעל הכל בחינוך. במערכת מפוצלת כל כך, גם כוחות השוק לא יצליחו ליצור אינטרסים משותפים. יקיריי, יצירת ישראליות משותפת ותקווה ישראלית משותפת היא תהליך אדיר שיארך שנים רבות, אולי שנות דור. מה שבטוח הוא שלא נוכל להגיע לשם ללא התמודדות מערכתית עמוקה וללא שינויים מוסדיים שעל חלקם אבקש להצביע היום. במלאת השנה השנייה לכהונתי, אני רוצה להצביע בזהירות המתבקשת על ארבעה מנועים של שינוי, על ארבע מערכות חיוניות ליצירת שותפות שבכוחן לסלול לדרכנו על ציר של זמן לתקווה ישראלית. המערכה הראשונה היא מערכת השירות הציבורי ובפרט משרדי הממשלה, ולמשרד החינוך נקדיש את המערכה הרביעית. זו המערכת שבכוחה ובתפקידה להבטיח שוויון מהותי בין אזרחי ישראל מכלל המגזרים ולהגביר את האמון שלהם במוסדות המדינה. זו המערכת שמהווה את הביטוי המעשי לשותפות של כולנו בבניין החברה והמדינה, שמבטאת את האחריות המשותפת שלנו לגורלה ולעתידה. המערכת הציבורית בישראל תשמש מנוע אמיתי רק אם תחתור בצורה בלתי מתפשרת לייצוג הולם של הציבור אותו היא משרתת, ובפרט חרדים וערבים, וזאת מתוך הבנה שהרכב לא מגוון, מסוכן והרסני לאמון הציבור במערכת, ופוגע אנושות כבר היום בסיכוי שלה לתת מענה רלוונטי לקהל לקוחותיה המגוון. היא תשמש מנוע שימוש שינוי אמיתי רק אם תהפוך את השוויון בהקצאה בכל תחומי החיים לדגל ולסימן ההיכר שלה. היא תוכל לשמש מנוע שינוי אמיתי ואפקטיבי רק כאשר תלמד להתאים את האסטרטגיה ואת כל כלי המדיניות שברשותה לצרכים ולמאפיינים הייחודיים של כל קבוצה וקבוצה. המערכת השנייה כוללת בתוכה את האקדמיה ואת שוק העבודה. אם בעבר היה צה"ל מקום המפגש המרכזי של החברה הישראלית, גם כאשר היא למדה בארבע מוסדות לימוד שונים, ארבע זרמי לימוד, הרי שבסדר הישראלי החדש, אם נרצה או לא, הפכו האקדמיה ושוק העבודה למקום הראשון שפה פוגשת החברה הישראלית את עצמה, שכן רק כמחצית החברה משרתת בצה"ל. האקדמיה ושוק העבודה הם השער להגשמת החלום הישראלי.
הם כרטיס הכניסה של כולנו למוקדי ההשפעה במשק, בהם נוצר לראשונה מרחב משותף ליצירת שפה ומטרות משותפות. שם מתעצבים תחושת השייכות והמעמד החברתי. שם העושר הרעיוני שבמגוון האנושי איננו איום, אלא יתרון תחרותי. האקדמיה ושוק העבודה הישראלי ישמשו מנוע שינוי אמיתי רק כאשר מוסדות אקדמיים ומעסיקים יראו בהגשמת החלום הישראלי לצעיר מאופקים, לצעירה מבני ברק, לצעיר מג'ת ולצעירים מבנימין, שליחות לאומית ואינטרס מקצועי ועסקי ראשון במעלה. נכונות לפתוח את שערי מועדון החברים לא תספיק. האקדמיה ושוק העבודה מותאמים היום בעיקר לשני השבטים, אבל יש שניים נוספים, החרדים והערבים, שנשארים מאחור. האקדמיה ושוק העבודה עדיין לא דוברים את שפתם ולא מכירים ביתרונם וביכולותיהם. השינוי יגיע רק בהינתן מאמץ פרואקטיבי לשילוב ולגיוון. רק כאשר נהיה מחויבים כולנו ליצירת אליטה מגוונת ולכל אורך ההיררכיה המקצועית. ובל נשלה את עצמנו. לעולם חילופי אליטות כרוכים במחיר, כי מטבעה של אליטה שהיא רוצה להנציח את מקומה. השינוי יגיע רק כאשר הסביבה המקצועית תגלה רגישות וערנות לכל המגזרים הפועלים בה, ותכיר באחריות המוטלת עליה ליצירת מפגש חיובי ומשמעותי בין הבאים בשעריה. שינוי זה של המרחב האקדמי ושל שוק העבודה איננו רק צו מוסרי כלפי צעירי הארץ הזאת ודמותינו כחברה, אלא הוא גם כורח כלכלי. מיצוי כוח האדם והכישרון הישראלים, ובפרט מהמגזר החרדי והערבי, הוא מנוע הצמיחה המשמעותי ביותר העומד ברשותנו והמפריד בינינו לבין מסלול של התרסקות חלילה, התרסקות כלכלית ידועה מראש. והמערכה השלישית, עליה אבקש להצביע, היא מערכת שעדיין נמצאת בחיתוליה, ועם זאת יכולה לשמש כמפתח משמעותי לשינוי, וזוהי השותפות האזורית. השותפות האזורי, אדוני שר הפנים, שאתה כל כך שם לב אליה, בין רשויות מקומיות ממגזרים שונים. שותפות אזורית בין עפולה לבין נצרת, לבין נצרת עילית, לבין מגדל העמק למשל. מה שנראה ברמה הפוליטית-לאומית כקונפליקט בלתי פתיר, כמשחק סכום אפס, בין חילונים דתיים וחרדים, בין ערבים ויהודים, על תקציבים ועל משאבים, על שליטה וצביון, יכול להפוך ברמה האזורית להזדמנות. הזדמנות למפגש אינטרסים ורצונות, הזדמנות לשיתוף פעולה. פיתוח אזורי, פיתוח תשתיות ושירותי בריאות, עלייה באריכות החיים, כל אלה הופכים אפשריים יותר כאשר עובדים יחד, כאשר ממנפים את היתרון לגודל. כאשר איכות החיים של השכנים שלי גבוהה יותר, הביטחון האישי של הקהילה שלי גבוה יותר. הצורך בשיתוף פעולה עולה ככל שהתלות ההדדית גבוהה יותר. השותפות האזורית בין ראשי הרשויות והמועצות במגזרים שונים היא מפתח חיוני לעיצוב מנהיגות ותרבות פוליטית חדשה, מודעת ורגישה למאפיינים ולצרכים של המגזרים השונים. היא מפתח להפחתת הניכור והעיינות בין התושבים מהמגזרים השונים ולביסוסו של האמון והקשר ביניהם. השותפות האזורית תשמש מנוע שינוי אמיתי רק אם תימשך ותתרחב. כל מגמת מיסוד שיתוף הפעולה האזורי בין ראשי המועצות המקומיות, וזאת על בסיס האשכולות האזוריים בתהליך המבורך שצובר תאוצה בשנים האחרונות. אני התקתי את זה מהנאום שלך שיבוא אחריי.
היא תשמש מנוע שינוי אמיתי, רק אם היא תגובה בכלים ובמשאבים הנחוצים. רק אם תדע למנף את התשתית המשותפת לטובת מפגש והיכרות בין המגזרים השונים באזור, בכל תחומי החיים, רק אם תהפוך את החתירה לטוב המשותף לדגל שאותו היא נושאת בגאון. והמערכה הרביעית והאחרונה הברורה והמאתגרת כל כך היא מערכת החינוך. אותה מערכת שבה מתעצבות התודעה ותפיסת העולם של ילדינו. אותה מערכת שבה תמונים המפתחות לעתידנו. אמת שהשתרשה זה מכבר ושלא מרבים להרהר אחריה, היא שמערכת החינוך בישראל מפוצלת בפועל לארבע מערכות המחנכות את ילדינו לתפיסות שונות, ולעיתים אף סותרות, בנוגע לערכי היסוד ואופייה הרצוי של מדינת ישראל. לאחדים, הפיצול הזה הוא מצב מצוי. לאחרים, הוא מצב רצוי. כולם יסכימו שהמציאות הזאת לא צפויה להשתנות בקרוב, ורובנו נסכים שאסור לנו בשום אופן להתעלם מההשלכות של המציאות החינוכית הזאת. לכן, בצד ההפרדה, אנחנו מוכרחים לשאול את עצמנו היום, אילו כלים ומיומנויות הילדים שלנו מוכרחים לקבל ממערכת החינוך כדי שהם יגדלו להיות אזרחים שמבינים את החברה שבה הם חיים ויודעים לתפקד בתוכה. מה אנחנו צריכים לתת לילדים שלנו כדי להקטין את הניכור, כן, את העוינות, כן, את השנאה, את הדעות הקדומות? מה אנחנו צריכים לתת להם היום כדי שמחר הם יוכלו לשתף פעולה אלה עם אלה? להבטיח כלכלה ישראלית משגשגת? להבטיח את ביטחונה ועתידה של מדינת ישראל? עלינו לזכור שבסדר הישראלי החדש, החינוך לשותפות, להבנה ולהיכרות, כבר איננה מותרות או פעילות אקזוטית להכרת האחר, כי אם צורך חיוני וקיומי. איננו יכולים להמשיך ולהנציח את הקיים, לגדל את ילדינו בחשכת הבורות ההדדית, החשדנות והניכור. ילדים שאינם דוברים עברית וערבית ואינם יכולים לשוחח ולהבין אלה את אלה. האמת היא שאני חושש שלאור האתגר והמורכבות ויתרנו לאורך שנים על החינוך לשותפות. אסור לנו לוותר עליו. אסור. החינוך לשותפות יכול ומוכרח להיות מנוע שינוי אמיתי ועמוק גם בתוך מערכת חינוך מפוצלת שמתפקידה ומחובתה לשמור באדיקות על ציפור הנפש והזהות הייחודית של כל מגזר ומגזר. מערכת החינוך תוכל לעשות זאת ולשמש מנוע שינוי אמיתי רק אם לצד טיפוח זהות חיובית, חיונית ועמוקה של כל מגזר, היא תחתור להקניית ליבת ידע של אנשים וקבוצות שחיים כאן. להקניית מיומנות של דיון והכלה, של תפיסות עולם שונות ומנוגדות, תקנה לילדינו את השפות המדוברות כאן. היא תוכל לשמש מנוע שינוי משמעותי רק אם תקצה את המשאבים ותטמיע את השינויים המערכתיים והארגוניים הנחוצים ליצירת הקשרים והקשרים בין המערכות השונות, היכן שניתן, כל מגזר על פי דרכו. בהכשרת המנהלים והמורים, בין הצוותים החינוכיים ובין התלמידים. אני רוצה לפנות למכובדי שר החינוך נפתלי בנט ולברך אותו על נכונותו הכנה להישיר מבט לסוגיה בוערת זו. בידיך, אדוני, מופקדת המערכת החינוכית והחיונית ביותר לשינוי. יש בידיך את ההזדמנות ההיסטורית, ואני בטוח שלא תחמיץ אותה. מכובדיי, ארבע המערכות שמניתי
יוכלו לשמש מנוע שינוי משמעותי רק בהינתן מחויבות ומאמץ עקביים של מוביליהן, רק בהינתן נכונות אמיתית של כולנו בקרב כל המגזרים לשאת באחריות משותפת. אל לנו לפחד מהשינוי הזה. לאורך זמן כולנו נהנה מפירותיו. ככל שנצליח, השינויים הללו יהיו תעודת כבוד לחברה אמיצה וחסונה, הבשלה להישיר מבט לדמותה בעתיד. לחברה המשמשת מודל ומופת לרבות אחרות. למדינה יהודית ודמוקרטית, דמוקרטית ויהודית בדיבור אחד. יקיריי, תקווה ישראלית משותפת איננה יכולה להיות נקודת הפתיחה של המסע הארוך שבפנינו, אבל היא צריכה להיות המתנה והירושה שנשאיר לדורות הבאים. בשנה וחצי האחרונות עמל בית הנשיא על יצירת התשתית לתקווה ישראלית, על יצירת מעגלים משותפים ומעגל משותף ושיתופי פעולה נרחבים עם המערכות ובתחומים שמניתי, כל זאת במטרה לסייע בקידום השינוי המיוחל. בשנים הקרובות נכון בית הנשיא להרחיב ולהעמיק את הפעילות במסגרת תקווה ישראלית, ואם הפעילות הזאת תמוסד במסגרת ארגונית יהודית שתפעל אל מול המערכות הללו ליצירת תוכנית פעולה להגדרת יעדים ולמעקב אחר ליישומם, בית הנשיא יהיה חייל במערכה הזאת. תרומתו של הבית הזה ליצירת השינוי צנועה, אבל אני מאמין שזה תפקידו וזה יעודו של בית זה בימים אלה. אני קורא היום שוב לכולכם. הצטרפו אלינו, ועוד יותר מכך, נצטרף אליכם לאתגר. רק כך, יחד ובשותפות, נוכל לחדש תקווה ישראלית. תודה רבה.